אל התופעה הזו שנלוות להפגנות בפתח תקווה וברוטשילד עכשיו, נחשפנו בעקבות התמונה הזאת שאלה לעמוד הפייסבוק שלו דוד פלמרי, אחד מיוזמי ההפגנות, שלושה ילדים ובידיהם שלטים, ביבי זה נגמר בידיה של ילדה אחת, כשיהיה גדול כבר לא יהיה ביבי בידיו של ילד אחר, ויש גם ביבי למאסר, זה סופו של כל קיסר. שלושה ילדים, שלושה שלטים, כך צריך לחנך את הילדים מגיל קטן, כותב האיש, צילום מהפגנת הבושה ברוטשילד, תל אביב, את פניהם של הילדים, אנחנו תשתשנו. הבושה במקרה הזה שייכת כולה להורים של הילדים האלה, שהעמידו אותם כך ככלי משחק חסרי אונים במחאה הזו, ספק עד כמה חלקם מודעים בכלל לתוכן של השלטים שהם נושאים בידיהם, שלא לדבר על משמעותם, אבל לא רק שלטים. את הסרטון הזה מצאנו בעמוד הפייסבוק של מני נפתלי, הלוחם למען הצדק והדמוקרטיה. גם אצלו כנראה השיטה הזו שבה ילדים מורעלים, אין מילה אחרת, מורעלים ויונקים שנאה, זה דבר מקובל. וביבי, זה ממש לא הסיפור כאן. הרי בין כמה הילד הזה בתחפוש את הספיידרמן? 3, 4? הון, שלטון, עולם תחתון, זה עולם המושגים של ילד בגיל כזה לפני שלמד את האלף בית? חומר למחשבה. אז למי שהמראות האלה של שימוש בילדים ככלי לאידיאולוגיה מזכירים מראות מסוימים מהמזרח התיכון, נאמר שאתם לא לבד, ואם ההשוואה הזו מקוממת אז תתמודדו. את ההשוואה הזו עשה, כנראה הוא בצדק, לא אחר מאשר מי שהיה מנכ"ל המועצה לשלום הילד, דוקטור יצחק קדמן. הנה דברים שהוא אמר בכנסת ב-2009 בדיון שעסק בדיוק בנושא הזה, השתתפות ילדים בהפגנות. בשעתו היה מדובר על הפגנות של ילדים חרדים. אומר קדמן, למרבה הצער, וזו תופעה לא ישראלית, יש המון שימוש בילדים, כולל ילדים מאוד קטנים להפגנות, מפני שזה משיג את האפקט. אנחנו רואים את זה לצערי גם אצל שכנינו, שימוש מאוד נפוץ כי זה עושה את העבודה, זה גימיק מצוין. השימוש בילדים בהפגנות זה דבר שלילי בכל מגזר, לא רק של חרדים. אני חושב שמזמן הייתה צריכה להיות איזושהי אמנה חברתית על מה כן ומה לא בנושא ההפגנות, מתי ילדים כן יכולים להשתף בהפגנות, לפי התזה שלנו מעל גיל 15, כאשר ההפגנה היא ברישיון, כי הם מבינים מה הם עושים, כך דוקטור קדמן. אז הנה הם הילדים מרוטשילד, תסתכלו עליהם שוב, על המסרים ששתלו בידיהם ההורים שלהם, מה הם מבינים, מדוע הם צריכים להיחשף בגיל הזה להפגנות, לאלימות שמסביב, לשפה הלא ראויה, ואל תישאו את שם החינוך לדמוקרטיה לשווא, חכו עם זה לגיל שהילד יוכל לעמוד על דעתו. מי יודע, אולי גם אז כשהילד יגדל, ביבי עוד יהיה פה.